בעמק יפה בין כרמים ושדות עומד מגדל בין חמש קומות ומי גר במגדל? בקומה הראשונה תרנגולת שמנה כל היום מתוותה על משכבה מתהפכת היא כל כך שמנה שקשה לה ללכת בקומה השנייה גרה קוקייה כל היום מהלכת עושה ביקורים כי בניה גרים בבתים אחרים בקומה השלישית חתולה חושית נקייה מגונדרת על צוואר יש לה סרט מיהו בקומה הרביעית גרה סנאית שיגר מרחבר אך לפני שבוע אז חפצה ונסע איש איננו יודע לאן ומדוע תלו דרי המגדל שלט תקעו מסמר מעל הדלת